מה קורה, מאור בוזגלו? יש לי בשבילך אתגר, אתה חושב שאתה יכול לעמוד בו? משתדל. יש לי פה כדור כדורגל, אתה צריך בעשר שניות להקפיץ כמה שיותר. בסדר, להקפיץ ולנגן ביחד. אם אתה מצליח, קיבלת 200 שקל. איך אני? יאללה, זה קל. יאללה, מעולה, בוא נראה אותו. עשר שניות. הילד ענק, הילד ענק. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. טוב חברים, אם הוא ימשיך אני כנראה חייב להביא לו 200 ועוד 200 ועוד 200 ועוד 200, הוא הצליח בגדול. מה הוא? הנה, קח. אני באמת אבל. איך, למה עשינו איתו את המשחק הזה? אני חייב להבין, למה דווקא איתו? חברים, מאור בוזגלו, תן לנו בדרופ, תן לנו אותה, תן לנו אותה.